מקס, מה העניין? בוא תתקרב, בוא הנה. אבל מה העניין? בוא הנה. אולי אתה יכול להסביר לי מה זה? מפצצות, אה? זה לא אני הבאתי, מה אתה רוצה? אני רוצה שתהיה בן אדם. אני רוצה שכל זמן שאני אחראי לתחנה הזו, שלא תעשה לי פה בלאגן. הבנת? ושלא תביא הנה את המשטרה. ואם אתה חושב שעוד הפעם אציע אותך בעריבות, עזוב, אל תרביץ. לא להרביץ, אה? הייתי צריך לפני 20 שנה שבאת הנה לשבור לך את העצמות. אולי אז היית בן אדם. תסתכל איך שאתה נראה. מה יש? ככה אני רוצה. שתוק! כשאני מדבר, מסתובב פה בשטח אדם מלוכלך, בלתי מגולח, עם שערות כמו אצל ביטניק. בגילך, אנשים כבר בנים להם את החיים מסודרים. מה יהיה עליך? אתה מסתובב עם שני פספוסים קטנים, שאתה יכול להיות אבא שלהם, ואתה לא מתבייש? מה יש לי להתבייש? מה עשיתי? מה עשית? זאת היא הצרה, שלעולם לא עשית שום דבר, לא עשה ולעולם לא תעשה. גידלתי אותך פה, קיוויתי שתהיה בן אדם, ומה יוצא ממך?